שלום בנות, מה שלומכן? כאן זיו ממכחולים מציירים הצלחה, והיום אנחנו נלמד בקורס אונליין אפיון דמות. זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים ומבדיל אתכם מחובבניות למקצועניות. אז באפיון דמות של נמר אנחנו נחפש כל הזמן אלכסונים, עין, אלכסונית, חתולית, קווים, אלכסונים ונקודת מגוז. פה, גם הפה יהיה סוג של אלכסון, יותר זוויות, יותר אוזן שהיא משוננת, כלומר משולשת. כמובן יש לנו את הפסים האופייניים, את הנקודות, את החברבורות, אבל כשאתם חושבים על נמר, כל הזמן לחפש את האלכסונים. אני אדגים איך אנחנו יוצרים נמר. כמו שאמרתי בשיעור הקודם, יש המון סגנונות לאיך אנחנו מציירים נמר. אני אדגים את השיטה הקלה, הפשוטה, המהירה ביותר שאני מכירה ופיתחתי. בשביל זה נצטרך ספוג. אז אנחנו לוקחים ספוג, משפריצים עליו קצת מים ומתחילים עם הלבן. כעצה בכלל אני אעץ לכן שקודם כל תתחילו עם צבע הבהיר בעיצוב שלכם. אוקיי? אז אני מתחילה עם הלבן ובעצם מציירת עם הספוג את המוזיאום. המוזיאום של הנמר צריך להיות טיפה למעלה, אוקיי? כדי ליצור איזושהי אשליה של אלכסון. השלב הבא יהיה ליצור משולשים למעלה מפה, מפנים העין ועד לפה, בצורה כזו. אני אהפוך. שימו לב שאני פשוט עוקבת. יש לי את הישר של הספוג שמצייר לי יפה, ואני מסתכלת שאני בכיוון הנכון ואני די סימטרית. אוקיי? אם מרגיש לכם שלא מספיק צבע, שוב, קחו עוד צבע ותמלאו שוב. עד לפה הגענו לחצי. מה שנקרא, הגענו לחצי. כמו שאני תמיד אומרת, המגבון הוא חברו הטוב ביותר של צייר פנים, וכל מיני עודפים שאתם חושבים שבעצם ציירתם לא מספיק טוב, אין שום בעיה, פשוט עוברים עם המגבון ומתקנים. הנה פה למשל אני חושבת שזה עלה לי טיפה יותר מדי למעלה, ואני מתקנת. אוקיי? יופי. עכשיו אני אראה שתי שיטות בעצם, איך אני יוצרת את הצבעוניות של הנמר. אז שיטה ראשונה, אני לוקחת כמובן ספוג, ומתחילה עם הצהוב. אוקיי? הנה יש לי פה צהוב, ואני אתחיל פשוט בפנים הנמר, לטשטש אותו בצורה כזו, ואחר כך אני אעבור בצד שני לכתום, אפילו אני אעלה עם זה, עם הצהוב, ואז אני אעלה עם הכתום, וכמו שלמדנו בשיעור של הספוגים, אטשטש את הצבע הכתום עם הצהוב בצורה כזו. שימו לב, אני ממש מדמיינת לי פה מסביב איזשהו עיגול, אוקיי? יפה. פה אני יכולה בעצם לערבב גם לבן וגם צהוב יחד, כדי שיהיה לי סוג של צהוב מאוד מאוד בהיר, ועדיין לא יהיה לי דומה ללבן ששמתי קודם. שימו לב, אתם רואים שפה יש לי יותר מדי מים? הנה זו דוגמה נפלאה לאיך מורידים שאריות של מים על הספוג, מהספוג. פשוט לוקחת נייר מגבת וסוחטת את שאריות המים על הספוג. וחוזרת שוב לעבוד עם הצבע. אני בכוונה לא צובעת את האף
תכף אנחנו נצייר אותו יפה בצורה כזו. אוקיי? עוד שדרוגים שאני יכולה לעשות מבחינה צבעונית, אני יכולה להוסיף לזה חום, או זהב, או ברונזה. בואו נלך על כתום עם ברונזה. אוקיי? מאוד מאוד יפה לנמר שלנו, בצורה כזו. ייתן לו מסגרת יפה. עוד קצת אני מטשטשת עם הכתום. זה יתמזג יפה. ושוב אני אחזור לצהוב. עד שמוצא חן בעיניכן הזרימה הצבעונית של הצבעים. בעצם יצרתי את כל הרקע לנמר. כל מה שנשאר לי פה זה עבודת קו ואולי שבלונה. עבודת הקו, אני לוקחת מכחול דק ובעצם טובלת אותו בשחור. זוכרים את הקווים שלמדנו? פה בעצם בשיטה הזו אנחנו ממש נשתמש בכל הקווים שלמדנו. מדק לעבה וחזרה לדק. ושוב בצד שני, יותר מאתגר. אתם זוכרות? אמרתי לכם שכדאי מאוד להתאמן לצד אחד ולצד שני. דק, עבה, דק. שימו לב שתמיד בצד השני הרבה יותר קשה. זה בסדר. אני מזכירה לכם שהסימטריה פה צריכה להיות קרובה. לא חייב שזה יהיה בדיוק אותו דבר. אנחנו הולכות ומציירות בעצם את החטא שתרגלנו קודם, רק שהיא תהיה לצד. הנה אני ארד איתה קצת למטה, והנה אני מציירת חטא. וחטא, וחטא, וחטא. וככה נוצרת לי פה האוזן של הנמר. וכמובן לצד שני. עכשיו, אם אתם רואות שקצת התפספס לכם צבע, אין שום בעיה, קחו את הספוג, בזהירות, מלאו אותו. תיזהרו שלא ימרח לכם השחור. הנה אני יוצרת פה, חטא וחטא, חטא. תשתדלו שבחטא שלכם יהיו שפיצים דקים. השלב הבא הוא הייליינר. כדי ליצור עין חתולית, וזה במידה, ואני מציירת ילד שהוא בוגר או מבוגר. אם זה ילד קטן אני אוותר על השלב הזה, אוקיי? מכיוון שהילד צריך לעצום עיניים ולהחזיק אותם סגורות עד שאני מסיימת. ולפעמים לילדים קטנים זה ממש קשה. אני אוציא את האייליינר למעלה. וכמובן אתן לעין איזשהו כנף כלפי האף. אוקיי? בצורה כזו. תנו לזה אפקט של ריסים. אוקיי? בצורה כזו. ועכשיו לאף. האף, כמו שהסברתי, בנמרים אנחנו תמיד מחפשים אלכסונים, אוקיי? ולכן גם האף יהיה סוג של אלכסון. אני אוהבת להקיף את הנחיר ולחזור חזרה למרכז האף. מסביב לנחיר וחזרה למרכז האף. וממלא. וככה נוצר לי אף שהוא אלכסוני. אני יורדת בעצם מהאף אל החלק שבין השפתיים. מעניין אם יש לזה שם, אוקיי? ואני רוצה לסגור בעצם את המוזיאום שלי. הסגירה תהיה כלפי מעלה, הולך ונהיה דק, אפילו עולה קצת לפה.
הכל כדי לתת אשליה שהכל עולה למעלה. כל אלכסוני ועולה למעלה. אותו דבר פה. שימו לב, אני לא צובעת את השפתיים, גם זאת אפשרות, אבל כרגע אני רק מקיפה את המוזיאום שלי. אוקיי? בצורה כזו. אוקיי? כמה אופציות. אחד, אתן יכולות להשאיר את השפה בצורה כזו, ריקה, כי בעצם לנמר אין שפתיים. או שאתן יכולות לעשות את זה יותר מסוגנן ולצבוע את השפתיים בשחור או באדום. במידה וזה נמרה בת, אני אצבע פה בוורוד ותכף אני אראה איך זה משדרק את כל הלוק. בינתיים אני אצבע את זה בשחור כדי להראות לכם את הסגנון המאוד מאוד בסיסי, ומשם אנחנו נלמד איך משדרגים או איך משנים דברים ממש בקטנה כדי ליצור מראה אחר. עכשיו לשפם. אני אישית לא אוהבת שמציירים שפם, אני חושבת שלהגיע לרמה של שערות מאוד מאוד דקות לציור, צריך ממש להתאמן על זה, ואנחנו פה לומדים בסיס, ואני רוצה שתדעו לעשות את זה יפה, מרשים, בצורה קלה. ולכן אני לא אמליץ לעשות שפם. מה שכן אני אמליץ, כדי לעשות אשליה של שפם, זה סוג של טיפות, הנה אני אדגים פה על היד, שנראות ככה. אחת אחרי השנייה בתוך המוזיאום שלי, אוקיי? זה ממש נכנס פנימה ולא החוצה. והנה אני מדגימה, אני עושה אחד ומושכת אותו פנימה. עוד אחד, מושכת אותו פנימה. אני אפילו אבליט את זה החוצה, זה ייתן לי תחושה של עומק, את הטיפה הזו, אוקיי? ופנימה, אוקיי? אני אוהבת 3, כי מה זה 3? משולש. ואמרנו שבמשולש יש אלכסונים שתורמים ללוק של הנמר. אותו דבר מהצד השני, יורדת ופנימה, יורדת ופנימה. אוקיי, שימו לב, כבר זה נראה כאילו שיש פה שפם, מבלי שציירתי בכלל שפם. אני טיפה הוציא את האלה החוצה, זה נותן לי עומק. אני אוהבת לצייר 3 נקודות, עוד פעם בגלל שזה משולש. 3 נקודות במוזיאום שלי יעשו את העבודה. יש, כמו שאמרתי, סגנונות שבאמת יש יותר נקודות, יותר שפם, יותר פרטים. היום אתם לומדות את הסגנון הזה, הפשוט, המהיר, והוא לא פחות מרשים מסגנון ריאליסטי. ועכשיו אנחנו נדבר רגע על הקווים של הנמר. יש כמה דרכים לעשות קווים של נמר. דרך ראשונה היא לעשות את הקו שלמדנו בהתחלה, דק, עבה, דק. אתם רואים שהוא קצת מתעקם לי, כי אני בעצם חוזרת על התנועה של האוזן של הנמר או העין של הנמר. אותו דבר בצד של דק, עבה, דק. אוקיי? יפה. עוד משהו שאפשר קצת לשדרג את הדק, עבה ודק, זה להתחיל בדק, לרדת לעבה, לדגדג אותו ולעלות לדק. אוקיי? באותה מידה אני יכולה קצת לשדרג את הדק והעבה דק, בדומה לחטים שעשינו. זוכרות את החט? דק, עבה, דק. אוקיי? גם זו דרך. באותה מידה אני יכולה לעשות את החט הזו גם מדוגדגת. אוקיי? דק, ירידה לעבה, מדוגדג ושוב דק. אוקיי? רצוי שתבינו שכל מה שאני אעשה ואני אשחק מבחינת הדוגמה על הנמר,
במקרים של נקודות, או עוד סגנון של חטא שאפשר לעשות לנמר. הנה, זה למשל, גם יכול להיות לנו בציור הנמר. כאלה. כשאני מכניסה פנימה עוד קווים, אוקיי? אבל שוב, כל הקווים צריכים להיות באלכסון, אפילו זה טיפה סטה, הוא היה צריך להיות פה, אוקיי? פה הוא צריך להיות. כדי שכל הקווים יהיו כלפי הנקודה. אז גם אם אתם עושות משהו כזה, תזכרו תמיד פשוט למקם את כל השפיצים שלכם לנקודת המגוז. בצורה כזו, אוקיי? עוד משהו ממש מגניב זה להשתמש פשוט בשבלונה. אפשר אפילו לעשות טיפות רגילות כאלה, וזה גם יעבוד כל עוד השפיץ יש לו איזושהי נקודת מגוז משותפת והקווים הולכים בעצם אליה. אפשר לעשות אפילו בפנים קווים כאלה, שזה גם יוסיף. דגדג אותם, אוקיי? כל אלה תורמים בעצם לאווירה שיש כאן נמר. עכשיו אני רוצה להראות לכם כמה הקשת נמרים מקצרת את העבודה ממש. אני בעצם מרטיבה כיפה על הקשת, ואיך אני עובדת איתה. אני בעצם משפשפת את הקשת הלוך ושוב, ותסתכלו מה נהיה לי, צבעים על הספוג. אז בעצם יש לי את כל הצבעים על הספוג, וכל מה שאני צריכה לעשות זה בעצם להניח את הצבעים מסביב, מצד אחד לצד שני, בפעולה שהיא כמו מחוגה. שימו לב, את הצד הזה אני מקבעת ומזיזה את הספוג שלי מצד לצד. הופ! תוך שנייה בעצם נהיו לי צבעים, מבלי שאני צריכה להחליף צבע, לטשטש, לשים ברונזה, לשים פה, לשים שם, ממש בקלות. זה ממש מקצר את העבודה. אותו דבר אני אעשה מפה, מצד לצד. מצד לצד. היתרון בספוג שגם אם אני רוצה קצת יותר, נגיד פה, אז אין שום בעיה, אני חוזרת על השחור, ועכשיו אני אתן לו קצת יותר בכתום והצהוב, אוקיי? בצורה כזו. נורא נוח לעבוד. ממש כיף. מה גם שזה עוזר לי להישאר סימטרית. יש לי גודל שווה של הספוג, ואני יודעת בעצם כמה או עד איפה צבעתי ועד איפה לא. לגבי האף, אני מתאימה את הצבע הלבן של פה לפה, ואת השחור אני פשוט מעלה אותו כלפי מעלה, כי אני לא רוצה אותו, אוקיי? ואני הולכת מצד לצד, ויש לי פה צבעוניות יפה ומותאמת גם לפה. כמה זה תורם לעומק, אוקיי? אני אשתדל לצבוע עוד קצת, כדי שיהיה לי בסוף של האף חיבור לשחור. עכשיו, בשיטה הזאת, שימו לב, טיפה נוצרים לי חורים. אין שום בעיה, אני פשוט עוברת ומטשטשת עם הלבן, אוקיי? ממש מטשטשת. במידה ואני רואה שיש לי כתם כזה, אני הולכת לחלק היבש של הספוג ומטשטשת אותו היטב עד שהכל מתמזג לי יפה. אני אפילו אחזור קצת על הלבן פה
הנה. תן לו עוד שכבה יפה. בבקשה. תראו איזה יופי של דבר. פה קצת חסר לי שחור. וזהו. אני חוזרת לעבודת קו. מי זוכרת מה עושים עכשיו? דבר ראשון, אלכסונים. אני בעצם משתדלת לעבוד מלמעלה למטה. אני רוצה להראות איך אני מתקנת את זה. יש לי פה קופסה שהכנתי, וממליצה לכם להכין כזאת לעצמכם, שבה יש לי מקלות אוזניים. אני טובלת קצת במים את המקל אוזניים שלי, ואני פשוט מתקנת את הקו. מתקנת את הקו. נכון שנוצר לי פה חור, אין שום בעיה. אני אלך ללבן שלי, ואני אצבע מחדש את החור הזה, ותשטש אותו. אולי גם קצת צהוב פה. אוקיי? מה שאנחנו עושות, זה הופכות את הנמר הזה לנמרה. אז אני אקח ורוד, הוא מטלי, אבל אפשר גם לא מטלי. אני אצבע לה את השפתיים בוורוד. וכדי לחבר את הכל עם הוורוד הזה, כי הוא פתאום נראה זר בתוך העיצוב, אני לוקחת את הוורוד ונותנת 3 נקודות פה, מתחת לעיניים, אני קוראת לזה שקע הערה. תמיד אני מחפשת להאיר שם, אוקיי? ואפילו אפשר לתת איזה 2 פסים קטנים באוזן, כדי שהכל יתחבר. אז דבר ראשון, אני ארצה להראות לכם איך אני משתמשת בשבלונה כדי לייצר עיצוב מאוד מאוד מהיר. אם אין לכם זמן, שבלונה תקצר לכם את הזמן ותעשה עבודה נהדרת. אני לקחתי בסטמפר צבע שחור, הסברתי איך משתמשים בשבלונות, כן? מי ששכחה מוזמנת לחזור לשיעור שבלונות. אני אניח על הנמר, כמובן שאני אוודא שהצבע רקע שלי יבש לגמרי, כי אחרת זה לא יצא טוב. גם פה כשאני מעצבת, תראו שאני צובעת בעצם משולש, אוקיי? בצורה כזו. יופי. אותו דבר אני עושה פה. קצת קשה לי עם הבובה, היא בורחת לי. היא פשוט בורחת לי הבובה. גם אם לא הולך לכם כל כך השבלונה על הבובה, אין שום בעיה. אתם תדעו לעשות את זה יפה מאוד על פנים של ילד או מבוגר. הנה, בצורה כזו. ממש סוג של משולש. רגע, אני רוצה פה עוד קצת כנפי פנים. זהו. והנה עיצוב מהיר מאוד יחד עם השבלונה, אוקיי? והסטמפר. אז ככה, בעצם יש לי פה 2 מברשות מיוחדות, אחת עם שערות דקות ואחת כמו מגרפה, אוקיי? ושתיהן יוצרות לי מגוון של דברים מרהיבים שאפשר לעשות איתם, קווים מצוינים, ובעיקר אני משתמשת בהם ליצור אפקט של פרווה. אני אראה קודם כל עם המגרפה. אני בעצם מרטיבה קצת את המכחול, לוקחת את השחור, אוקיי?
וכשאני מציירת עם המגרפה, אני ממש מרפרפת. רגע, זה לא מספיק רטוב לי. אני ממש מרפרפת כדי שיראו את הפסים שלי. אז הנה אני אדגים לכם איך בעצם פה אני יוצרת מרקם של פרווה או שערות. אוקיי? תראו כמה יפה זה. הנמר שלי קיבל שערות יפות. והגימור פה נראה הרבה יותר יפה ומרשים. ממש, פשוט מברשת. בואו תראו מה עושה המברשת הזו, ממש דומה. העבודה הייתה דומה, רק בגלל שיש לה שערות מאוד מאוד דקות, האפקט הוא אחר ושונה. אתן תבחרנה מה יותר יפה לכן ומתאים לכן. הנה, פה יש שערות ממש ארוכות בצורה כזו. מה יותר מתאים לכן? מה אתן יותר אוהבות? עוד שיטה לעשות מסגרת היא בכלל בלי שני אלה, אלא לקחת מכחול ובעצם עבודת קו. עבודת קו תהיה כזו שמייצרת לי תחושה שיש לי פה פרווה. ככה. צורה כזו, אני פשוט מקווקבת את זה. אוקיי? לכל אחת מהשיטות יש סגנון אחר, ויש ממש אופי אחר לנמר. תנסו לגוון בין עיצוב לעיצוב, בין ילד לילד, כשאתם מציירים את הנמר. הנה עוד שדרוג שאני יכולה לעשות. זה בעצם ליצור מסגרת. בין אם זה נמרה, או בין אם זה נמר בן, אני תמיד אוהבת לשאול אם הם רוצים שיניים. איך אני עושה שיניים? אני לוקחת לבן במכחול שלי, הולכת לנקודה הזו שבעצם מסתיימות השפתיים, ממש נכנסת לשקע הזה ויוצרת טיפה עם חוד. טיפה אפילו שהיא לא ישרה, היא קצת עקומה כזו. אני אשתדל שהיא תהיה סימטרית ושווה. אוקיי? בבקשה. והנה הנמר שלנו, כשהשתמשתי, קשת נמרים. זהו. ויש לנו נמר.